Welcome to Aayiz Educational Videos for Kids. אגב, אתם יודעים שאמא באה, נניח עכשיו היא חוזרת. במצב כזה, עלול להיות פה לא נעים. לנו? אני נכנסת בקטע של להגן על הגורים. אולי מתוקפנית. אלינו? כן. אם היא מאיזושהי סיבה תראה בנו איום, רק היא תבוא ותיקח אותם וכולה. רק היא תבוא ותתיישב. אתה יודע איזה יפה זה לראות את המפגש ביניהם? הם קפצו עליה, אתה יודע, הם כבר בגיל שאם היא צדה, הם מלקים הרי. יד, תצלם. תפסיק לצנוח את אחת שמן ביום. איזה חמודי. זה לא תרגיעת החתול. אגב, אתם יודעים שאמא באה, נניח עכשיו היא חזרת. במצב כזה, עלול להיות פה לא נעים. לנו? אני נכנסת בקטע של להגן על הגורים. אני לא מתקלט. אלינו? כן. אם היא מאיזושהי סיבה תחי בנו עניין, פשוט היא תבוא ותיקח אותנו תלו. אז היא תבוא ותתיישב. אז היא תבוא ותתיישב. אתה יודע איזה חוזה לראות את המפגש ביניהם? נקפצו עליה. נקפצו עליה. אדם כבר בגיל, אם היא צדה, הם מענקים הרי.